יאללה תורן, קדימה כולם, יאללה חלוץ 2014, גומרים את המבנה מעיפים את הקוף לשמיים. צוות תורן 2014. יאללה, מעיפים את זה. יום העבודה ראשון נגדי שבט מוכנים, נכנסתי לשבט אווירה בעננים. צוות תורן מוכן, פה לא מתפשרים, כי זה הטירוף של הקופים. החלוץ מתקרב, אני כבר מוכן, יש לי מטר, יש לי קאטר, עוד כמובן, יש פה כוח מעופף, וואלה איזה כיף, לפני החלוץ בטירוף אני עוטף. יצאנו אל הדרך הזורע, נקפוץ מבלי לישון, לכבודו נהיה שיגעון, לא לקפת בשער וכבר לא מגיע שער, ואופיל שני נגמר. כולם קופטים בגובה, צוות תורן מנצחים מלחמה, בכל הכוח, כאן מחנה כדי לפגוע, לרגע למדתי לפתוח. יאללה תורן מלחמה, קופטים בגובה, צוות תורן מנצחים מלחמה, בכל הכוח, צוות תורן כאן מחנה מלחמה, כדי לפתוח, צוות תורן לרגע מלחמה. למדתי לפתוח. יאללה תורן מלחמה. 3 דקות החניכים, הקוף מוכן והוא מדהים, החניכים כבר במפקד, התורן הוא מרשים, במפקד מבצעים, שרים ונהנים, אחרי הפעולה בכנפיים יושבים, במערכת מתקלט, שואל בחווה בזמן אמת, בגובה קופט ואף אחד לא משתמט, תורן, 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 כולם מתייצבים כל יום העבודה, עיניו כבר לבושה בחולצה כחולה שחורה, נו אז עכשיו כולם ברבק מלחמה, צוות תורן כובשים את ההנהגה. בגובה, צוות תורן מנצחים מלחמה, בכל הכוח, כאן מחנה כדי לפגוע, לרגע למדתי לפתוח. יאללה תורן מלחמה, קופטים בגובה, צוות תורן מנצחים מלחמה, בכל הכוח, צוות תורן כאן מחנה מלחמה, כדי לפתוח, צוות תורן לרגע מלחמה. למדתי לפתוח. יאללה תורן מלחמה. יאללה צוות תורן 2014. מעיפים את החלוץ, אין סיכוי שאנחנו מסיימים את זה, לסיים את זה מהר, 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 מהר. ביום הראשון מבנה עצוק וגמור צוות תורן. אנחנו בארוחת צהריים כבר עובדים יחד עם שער. כן. יאללה כולם לתורן, מעיפים את הכנפיים באוויר, הקוף הולך לעוף לשמיים. דניאל דולי למערכת, גיל ציוני למערכת, יאללה צריך לעטוף את זה מהר, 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 וכל מה שנשאר. חכה למערכת, עינב יואלי למערכת. יש לנו פיצות כבר. כולם קופטים בגובה, צוות תורן מנצחים מלחמה, בכל הכוח, כאן מחנה כדי לפגוע, לרגע למדתי לפתוח. יאללה תורן מלחמה, קופטים בגובה, צוות תורן מנצחים מלחמה, בכל הכוח, צוות תורן כאן מחנה מלחמה, כדי לפגוע, צוות תורן לרגע מלחמה. למדתי לפתוח. יאללה תורן מלחמה.